שלום לכולם, אחר צהריים טובים, אני בלי מצגת. אני רגע אספר בקצרה את הסיפור האישי שלי, ומשם אני רוצה לומר כמה דברים יותר רחבים. סבא של סבא שלי, קראו לו רבי יוסף חיים זוננפלד, הוא היה הרב הראשי של ירושלים, והוא היה המייסד של העדה החרדית. בעצם הממציא של השיטה. אחד הדברים שסבא של סבא שלי מאוד התפרסם בגללם זה המאבק שהוא נאבק נגד לימודי ליבה לפני 120 שנה. הוא נאבק על זה שיהיה חינוך חרדי, קראו לזה אז פח השמן הטהור, בלי השפעות זרות, שלא יהיה לימודי אנגלית, שלא יהיה לימודים של מדעים. וסבא של סבא שלי הצליח מאוד במאבקים שלו, וצמחה חברה חרדית לתפארת, חברה גדולה מאוד שהתעצמה וגדלה ומאוד חזקה. 100 שנה מאוחר יותר אני נולדתי לחברה חרדית שהיא כבר חזקה וגדולה. יש לנו היום בישראל, אני חושב, בערך משהו כמו 1,000,000 חרדים. וכמו שראינו פה בגרפים, החברה החרדית הולכת וצומחת וגודלת. ואני חושב שהיום האתגר הוא אתגר שונה. יש חברה חרדית חזקה, ואולי בזמנו של סבא שלי החרדים רצו לשמור על ההתבדלות כדי לשמור על הם לא רצו להיות מושפעים מהשפעות זרות. הם פחדו, הם היו חרדים, הייתה שם חרדה להישרדות של המסורת. אבל היום יש חברה חזקה וגדולה, ודווקא אנחנו צריכים לחשוב איך החברה הזאת יכולה להשתלב במדינת ישראל, בתעסוקה, בהשכלה. היום אנחנו יכולים להיות קצת פחות חרדים. יש חברה חרדית עם בסיס איתן, אבל החרדה היא הפוכה, איך החברה הזאת משתלבת. אני לפני כמה שנים, אני בחור ישיבה, לא קיבלתי חינוך של לימודי ליבה, ולפני כמה שנים הקמתי סטארט-אפ בתחום של עריכת וידאו, והתחלתי להסתובב באקוסיסטם הישראלי של מה שנקרא סטארט-אפ ניישן. פגשתי המון משקיעים, יזמים, הקמתי סטארט-אפ, גייסתי עובדים, גייסתי כסף, והתגלית המרכזית שלי הייתה אז שאני החרדי היחיד שמקים סטארט-אפ. הרגשתי מאוד בודד, הרגשתי שאין שום אקוסיסטם שתומך בי, אין שום נטוורק, אני לא יוצא 8200, אני לא בוגר הטכניון, אין לי שום רשת שיכולה לסייע לי. והיה לי מאוד קשה, להקים סטארט-אפ זה דבר קשה, אבל להקים סטארט-אפ כשאתה בלי שום רשתות ומגיע משום מקום, זה עוד יותר קשה. בתהליך הזה פגשתי יום אחד מישהו בשם יוסי ורדי, שהוא נחשב אחד לאבות ההייטק הישראלי. סיפרתי לו את הסיפור שלי, ויוסי ורדי אמר לי, זה נכון שאנחנו כל היום מתלוננים, הוא דיבר על עצמו, אנחנו מתלוננים על החרדים, למה הם לא משתלבים ולמה הם לא חלק מהכלכלה הישראלית והחברה הישראלית, אבל הוא אמר, האשמה היא גם בנו קצת. זאת אומרת, מצד אחד יש אשמה בחרדים, אבל יש גם אשמה בנו, שאנחנו לא פותחים את הדלתות, אנחנו לא מאפשרים לחרדים להיכנס פנימה. הוא אומר, אם היה בא אליי יזם חרדי לבקש השקעה, כנראה לא הייתי משקיע בו. אם הייתי מנכ"ל של חברה והיה בא אליי עובד חרדי, כנראה שלא הייתי מגייס אותו. יש הרבה מתח בחברה הישראלית ויש הרבה כעסים. והוא אמר, גם אנחנו צריכים לפתוח את הדלתות. ואז הוא שאל אותי מה הסטארט-אפ שאני עושה, סיפרתי לו מה הסטארט-אפ. הוא אומר לי, הסטארט-אפ הזה לא הולך להצליח. זה לא סטארט-אפ טוב, אבל הוא אמר, הסטארט-אפ האמיתי זה להכניס חרדים להייטק. אם תעשה את הסטארט-אפ הזה, אני אעזור לך. ובאמת פתחתי את הסטארט-אפ הזה של להכניס חרדים להייטק. יוסי ורדי מאוד עזר לי, יותר מאוחר הצטרפו עוד קבוצה של אנשים מבחירי ההייטק הישראלי, כמו פרופסור אמנון שעשוע ודוב מורן וחמי פרס ועוד אנשים משמעותיים. הקמנו בעצם קואליציה ענקית של חברות וקרנות הון סיכון שפועלות יחד איתנו למען המטרה הזאת, ופה אני רוצה רגע יותר מה אנחנו עושים וקצת מספרים ואיפה האתגר הגדול שלנו. למרבה ההפתעה, כמו שאמר איימן שהערבים נוערים באוטובוסים, גם החרדים נוערים באוטובוסים. אני לא יודע מי מביא אותם, אם זה עמותות השמאל או לא יודע בדיוק מי, אבל החרדים נוערים באוטובוסים. מהיום שאנחנו הקמנו את הארגון לפני 5 שנים, פנו אלינו לקמאטק 20,000 חרדים, נשים וגברים, שרוצים להשתלב בהייטק.
שרובם הגדול יש להם הכשרה בתחום בכל מיני דרכים, חלק מהם הכשרות מקצועיות, חלק מהם בוגרות סמינרים, חלק אוטודידקטים, חלק אנשים שהלכו בדרכים כאלה ואחרות וקיבלו הכשרה והשכלה. לרובם הגדול אין עבודה במקצוע שאותו הם יודעים לבצע. זאת אומרת, אנשים שנגיד מתכנתים שאין להם עבודה. 20,000 איש. יש לי את הדאטאבייס הזה. והאנשים האלה רוצים להשתלב. זאת אומרת, באים חרדים באלפים, נשים וגברים, ואומרים, אנחנו רוצים לעבוד. ואנחנו יודעים לעבוד. וזה בדרך כלל, כמו שאיימן סיפר, אני מאוד הזדהיתי עם זה, אנשים שהלכו נגד כל הסיכויים. זה אנשים, אחד הסיפורים הראשונים שבא אלינו, זה בחור בשם ינקי בידרמן, זה בחור מחסידות קרלין. הוא היה הראשון בחסידות שלו שאי פעם עשה תואר אקדמי. הוא הגיע למכון לב, כשהשפת אם שלו הייתה יידיש. הוא היה צריך לעבור מכינה בעברית, אחרי זה מכינה באנגלית, ואחרי זה מכינה במדעים, ואחרי זה לעשות תואר, הוא עשה תואר בהנדסת אלקטרוניקה. בא אליי הבחור הזה ואמר לי, הלכתי נגד כל הסיכויים, אגב, בתהליך הזה גם הוא התייתם, סיפור מאוד קשה, נגד כל הסיכויים, השלים תואר אקדמי, בא למעסיקים ואף אחד לא לקח אותו. יש לו חזות מאוד חרדית, הוא הגיע לרעיון עבודה, המעסיקים הסתכלו עליו כאילו איזה חייזר ולא גייסו אותו. הבחור הזה בא אליי אחרי שהוא שנה שלמה הסתובב בין מעסיקים, הוא אמר לי שהוא דפק על בערך 200 דלתות של מעסיקים ואף אחד לא גייס אותו לעבודה. עכשיו אמר לי ינקי, לא רק שהוא עצמו אין לו עבודה, אלא כל החברים שלו מהחסידות מסתכלים עליו ואומרים, אם ינקי עשה את התהליך הזה במשך 6 שנים ונגד כל הסיכויים, הלך ללימודים והשלים תואר ויש לו תואר בהנדסת אלקטרוניקה ואין לו עבודה, אף אחד לא פותח לו את הדלת, אז למה שהחברים ילכו בעקבותיו? זאת אומרת, לא רק שיאנקי נפגע, כל החסידות מסתכלת עליו וכל החברה הישראלית נפגעת. ויש לי לא אחד כזה ולא שתיים, אלא אלפי סיפורים כאלה. ואז הקמנו את הארגון בראש ובראשונה כדי לפתוח את הדלתות של המעסיקים. ברוך השם, עם המעסיקים יש הרבה הצלחה. יושבת כאן אפרת מגוגל, או ישבה, כן, שהייתה אחת הראשונות לזהות ושפתחנו את הדלת בגוגל. אנחנו עובדים עם הרבה חברות גדולות כמו סיסקו ומייקרוסופט ואינטל ואחרות. המעסיקים לאט לאט, זה תהליך מסובך וארוך, אבל המעסיקים לאט לאט משנים קצת את המיינדסט, מתחילים להבין מה זה חרדי. יש הרבה מאוד חסמים, גם תרבותיים, גם של השכלה, לא תמיד ההשכלה של החרדי זו אותה השכלה שהמעסיקים האלה רוצים לראות. יש הרבה חסמים, אבל התהליך הולך וקורה. זה בתחום התעסוקה. זאת אומרת, יש אלפי חרדים שרוצים, התהליך עם המעסיקים מתחיל לקרות בצורה יפה, אבל פה אני מגיע לאתגר הגדול בעיניי, וסליחה שאני צריך להיות קצת פארטי פופר, הממשלה בתחום שלנו, ככל שידוע לי, ואני בתחום הזה כבר 5 שנים, כמעט לא עושה שום דבר. זאת אומרת, יש הרבה מאוד דיבורים בממשלה, ואני השתתפתי באין ספור כנסים ובאין ספור פורומים עם שרי אוצר, עם שרי כלכלה, עם שרי עבודה ורווחה, עם נשיא המדינה ועם מי לא, כמה הנושא של תעסוקת חרדים הוא נושא שהוא בראש סדר היום הלאומי. במציאות, הממשלה לא עושה כמעט שום דבר. אני רק אתן דוגמה, דוגמה קטנה. לפני זמן קצר יש היום עולם, מדברים על שוק העבודה העתידי, ועל אחד הדברים החדשים זה העולם של הבוטקמפים, ההכשרות המהירות, הקצרות, הדחוסות. היום בסיליקון ואלי אמר לי יורם יעקבי, מי שמכיר אותו היה מנהל המנכ״ל של מייקרוסופט הרבה מאוד שנים, הוא חבר בורד אצלנו. יורם אמר לי שבסיליקון ואלי יש יותר בוגרי בוטקמפים שעובדים בחברות הייטק מאשר בוגרי אקדמיה. זאת אומרת, יש איזשהו תהליך, פחות אקדמיה, יותר בוטקמפים, כי הבוטקמפים הם הרבה יותר up to date, הרבה יותר מעודכנים והרבה יותר מתאימים למה שצריך. האקדמיה קצת מזדחלת מאחורה. ורשות החדשנות הרימה את הכפפה, ורשות החדשנות, שהיא זרוע של משרד הכלכלה, אמרה, בוא נתחיל תהליך לייצר בוטקמפים, שניקח אנשים במדינת ישראל, נעניק להם בוטקמפים של תכנות ונכניס אותם לעבודה בחברות הייטק.
יצא מכרז, היה תקציב מכובד, במכרז זה היו צריכים לזכות 10 גופים. ניגשו הרבה מאוד גופים למכרז, לצערנו אף גוף חרדי לא זכה במכרז. זאת אומרת, יש למדינה תקציב, רוצים להכניס אנשים שהם לא בוגרי תארים אקדמיים, אלא אנשים שמגיעים מרקע אחר לתוך ההייטק, מתוך 10 זכיינים אפילו זכיין חרדי אחד לא היה. והתחרו גופים חרדים. אנחנו, כגוף חרדי שהתחרה ולא זכה בתקציב, ואף גוף חרדי אחר לא זכה, החלטנו לבצע את הבוטקאמפ בלי הממשלה. פנינו לפרופסור אמנון שעשוע, שהוא תומך שלנו, הוא נתן לנו את התקציב, עשינו בוטקאמפ לנשים חרדיות, הלכנו לסמינרים החרדים, הבאנו נשים, גייסנו קבוצה של 24 נשים חרדיות, עשינו להם קורס מרוכז של 3 חודשים, שבעצם מאיץ את ההשכלה שלהם ומשלים את כל מה שחסר להם. וכל ה-24 בנות האלה, ביום רביעי הקרוב, עוד 3 ימים, עומדות להיקלט בעבודה בחברת Western Digital, אחת החברות ההייטק הגדולות בעולם. זה קנתה את סנדיסק, פה בארץ היה סנדיסק, חברה של 75,000 עובדים. כל ה-24 בנות האלה הולכות להיקלט כעובדות ישירות, לא כעובדות אאוטסורסינג, בשכר שמתחיל ב-10,000 שקל ומגיע תוך שנה וחצי ל-17,000 שקל. כל זה עשינו עוד לפני שאף אחד מהזכיינים של הממשלה עוד התחיל בכלל להתניע את התהליך של הבוטקמפים, ושום דבר לא קרה. זאת אומרת, יש חרדים שרוצים, יש חרדים שיודעים לבצע את העבודה, אבל דווקא הממשלה, שזה היה התפקיד שלה באיזשהו מקום לפתור את הקשל שוק הזה, לצערי לא עושה הרבה. היו לנו מספר תוכניות שעשינו, הייתה תוכנית מדהימה שעשינו עם גוגל, גם זה היה רעיון של אפרת דגן, היא אמרה, אם בעצם חרדים מתקשים למצוא עבודה, בוא נזהה משהו בשוק שיש בעצם מחסור גבוה בעובדים, נכשיר חרדים בתחום הזה, ואז יהיה להם יותר קל למצוא עבודה. וניתחנו את זה ביחד וראינו שיש מחסור, באותו זמן היה מחסור במפתחי מובייל, אנדרואיד, אייפון. אמרנו, ניקח חרדים, נכשיר אותם בתחום הזה, יהיה להם יותר ביקוש. עשינו את התוכנית, פנו לתוכנית הזאת 1,000 חרדים שרצו ללמוד, 1,000 איש. זה היה במימון של גוגל, גוגל בכל אופן זה לא מדינת ישראל, זה לא, התפקיד שלו זה לא להכשיר את כל המדינה. בחרנו 16 שלמדו בקורס, צלחו את הקורס בהצלחה, כל ה-16 האלה, אלה שלא היה להם עבודה קודם, התחילו לעבוד, אלה שהייתה להם עבודה, העבודה שלהם השתדרגה. ואז באנו עם המודל הזה, בזמנו זה היה השר נפתלי בנט, אמרנו לו, הנה המודל, פיתחנו מודל, זה עובד, יש 1,000 חרדים שרוצים ללמוד. לימדנו רק 16, בואו נלמד את כל 1,000. זה לצערי לא קרה עד היום. והיו לנו הרבה מאוד תוכניות מהסוג הזה. מה שאני בא לומר בעצם, שמצד אחד החרדים נוערים באוטובוסים, והם באים באלפיהם. אני אגיד רק עוד נתון אחד. אנחנו פתחנו תוכנית ליזמות, לסטארט-אפים חרדים. יש דבר מדהים, החברה החרדית זו חברה מאוד מאוד יזמית, יש מחקר של אוניברסיטת בן גוריון, שמדבר על זה שכמה אחוז מהישראלים הם יזמים? 12%. 12% מהאוכלוסייה הישראלית זה אנשים שהם יזמים, זה אומר אנשים שמנסים להקים עסק, מנסים להקים עסק עצמאי. 12% זה אחד המספרים הגבוהים בעולם. אוניברסיטת בן גוריון בדקה את זה, ובחברה החרדית 20% מהאנשים הם יזמים, שזה אחוז היזמות הגבוה ביותר בעולם, מה שנבדק. ויש לזה הרבה סיבות. עכשיו, כמובן שזה לא יזמות טכנולוגית, אבל יזמות, אנשים יש להם יזמות, פאשן ליזמות. ואנחנו אמרנו, בוא ניקח את הרוח היזמות הזאת, נחבר אותם לטכנולוגיה, ויתחילו לקום סטארט-אפיסטים חרדים. התחלנו לפני 5 שנים, בתוכנית אקסלרציה כזאת, אקסלרטור, פנו אלינו 5 יזמים. זה היה לפני 5 שנים. היום אנחנו כבר עומדים על 1,300 יזמים חרדים שפונים אלינו בשנה, שרוצים להקים סטארט-אפים. אז אני לא אומר שכל ה-1,300 זה, כל אחד מהם זה מרק צוקרברג הבא, אבל יש נהירה המונית של חרדים שרוצים להיות חלק ממה שנקרא סטארט-אפ ניישן, רוצים להיות חלק מזה, ויש את הכלים לעזור להם. אנחנו פה חלק מאומת הסטארט-אפ, ויש פה חברות הייטק ענקיות, ויש פה ידע, ויש את היכולת לעזור להם. הקריאה שלי, ואני מצטער להיות המחרב שמחות, הממשלה לא עושה הרבה. מה שידוע לי,
לא הייתה שום תוכנית ממשלתית בחמש שנים האחרונות לעשות שום דבר בקידום של חרדים בהייטק. באותו זמן שקרו תוכניות מדהימות בכל מיני תחומים אחרים, בתחום הזה לא קרה כלום. עכשיו יכול להיות, אני לא בא להאשים אף אחד, יכול להיות שאנחנו קצת נופלים בין הכיסאות, כי בעצם אין שום כוח פוליטי שתומך בנו. כי הפוליטיקאים החרדים, זה פחות מעניין אותם להכניס חרדים לשוק העבודה. הפוליטיקאים החילונים, זה גם אולי פחות מעניין אותם, כי יש להם דאגות אחרות. אין שום כוח פוליטי שתומך במה שאנחנו עושים, ובשורה התחתונה זה לא קורה. ורק יוזמות פרטיות, כמו היוזמה שלנו ויש יוזמות אחרות, עושות דברים עם כסף פרטי, עם תורמים וכולי, אבל כמו שאיימן אמר, יש תוכנית החלטה 922, אני שואל איפה החלטה 923? איפה החלטה... החלטה רצינית, גדולה, משמעותית, מי ירים את הכפפה ויעשה תוכנית ממשלתית על בסיס הפיילוטים שנעשו, על בסיס הצלחות קטנות שנעשו. אם פנו אלינו 20,000 חרדים, כשאנחנו גוף קטן, איזוטרי, פרטי, שמאומן מכספים פרטיים, והחרדים באים באלפיהם, מה הייתה המדינה יכולה לעשות אם באמת היו מופנים לזה תקציבים משמעותיים וכוח משמעותי? וזאת הקריאה שלי, מדינת ישראל, החרדים רוצים להשתלב, בואי תעזרי להם. תודה.